החליטו שבגלל שהוא התחיל לרוץ, אז כנראה שהוא לא התכוון להרוג. לא התייחסו לעובדה באמת שהוא קרא, אללהו אכבר, כאילו מה יותר מזה? הוא כן ניסה להוציא את הסכין, זאת אומרת, למעשה, אם הוא יכול היה, הוא היה ממשיך לדקור אותי או אנשים נוספים. כן. אני מצפה משופטים במדינת ישראל ומשופטים בצבא הגנה לישראל שיעשו את תפקידם, שיגידו שאין מקום פה לרצח. וזאת לא אמירה שנשמעה אתמול מבית המשפט. בית משפט צבאי זיכה מחבל מניסיון לרצח בגלל שכשהוא המחבל דקר את נירית זמורה בגב, הלהב פשוט נשבר ונשאר בגופה, והוא ברח. בית המשפט קבע שאלף הסכין הייתה אולי קצרה מדי מכדי להיות, אז עובדה שהוא דקר רק פעם אחת ואז כן, ברח. כן, איכות הסכין, הדקירה הבודדת והיכן שהוא דקר, זה נתן לבית המשפט את הספק הסביר שהוא התכוון למשהו אחר. עכשיו, אפשר לפצוע ולא להרוג. עכשיו, מפסיקה כזו, הדבר היחידי שאני יכולה להבין זה שכאילו הנחת העבודה של בית המשפט היא שמאחורי כל פיגוע לאומני יש מחבל עם מוח קרימינלי שיושב ובמלאכת מחשבת מתכנן את הפיגוע. הרי ראינו פה פיגועים עם מזלגות ועם מספריים, ואם הסכין לא הייתה נשברת לו, הוא יכול היה לשלוף ולהמשיך לדקור. נפלאה מבינתי היכולת להבין איזו עוד כוונה יכולה להיות למי שבא מאחוריי, דוקר אותי עם סכין וצועק אללהו אכבר. אולי הוא מציע לי ניסויים, עירית? לא, קודם כל בואו נתקן משהו אחד, הוא זוכה מניסיון לרצח והורשע בחבלת בנסיבות מחמירות, במקום סעיף של 20 שנות מאסר, 14 שנות מאסר. זה לא שהוא זוכה. בית הנסיבות, לא רק הדקירה אחת, אלא הסכין, המטבח, הרחמיאלית, שהאורך עליו הוא 8 סנטימטר, בסכין כזאת קשה מאוד. נהרגו, נרצחו אנשים בסכין. מה, 8 סנטימטר? 8 סנטימטר, גם עם ענף אפשר. בסכין אפשר הכל, אבל על מנת במשפט הפלילי להוכיח כוונה ראשונית להרשיע ברצח, צריך להוכיח כוונה ורצון. תאמין לי שהמקרה הזה, אם לא, זה שנייה. תאמין לי שהמקרה הזה, מבחינה משפטית, זה מקרה שבול מתאים, לפי דעתי גם לא, אולי לא גרימת חבלה מהחמירה, אולי פציעה שהעבריין מזוין, זה עבירה של 5 שנים, אסור לשפוט את זה. כיהודים ערבים, ואני רוצה להגיד לכם משהו אחד, על כל החלטה אחת כזאת שהיא נכונה, יש ברור 9 החלטות שהן הפוכות. ארי, הבית, זה לא משפט, המשפט הצבאי בן בשטחים. בן אדם הולך ולוקח כן. סכין, מטבח, ופוגש את האישה הראשונה שקל וזה, ואתה חושב, מה זה? לרצות לפצוע, בוודאי. אבל לא ניסה עוד לרצח. רגע, קלמן. לא, זה קודם כל, זה יהיה שמה שלמה זה נשארה בחיים. אנחנו מדברים על, אתה עושה איזה 8 סנטימטר, 8 סנטימטר זה לא מעט. רודף ערבי אחרי יהודיה, צועק אללהו אכבר, נועץ בסכין של 8 סנטימטר, ומכיוון שהשלמה זה נשארה בחיים, זה הרבה, 8 סנטימטר. בסדר. שלא אותה ולא אני מקבל. הרי אם פחות מזה, במקום הנכון, אפשר לרצוח. זו הייתה הכוונה. אבל טוב, קלמן. רגע, קלמן. מה שצריך לעשות עכשיו הכי דחוף בעולם, זה משפט חוזר לכל המחבלים שנכנסו עד היום לכלא. לא יודע איך תפלו עליהם את כל העניינים, איפה הוא בא בכלל הרעיון? מבחינת הנסיבות. הרעיון של הנסיבות. כי שבן אדם דוקר עם שבריה מפחידה כזאת, סכין כמו שיש לי בבית עכשיו, שקניתי אותה אתמול ב-80 שקל, ואני מפחד להסתכל עליה. מי אמר שהוא בא? מי אמר שהוא עם שבריה? זה נכון. מי אמר שהוא תכנן את כל השבריה הארוכה להכניס כולה לתוך הגב? הדין, הנסיבות, הדין הפלילי, אתם ברור, איזה שאלה. יש לי בעיה עקרונית מבחינה משפטית עם הטיעונים. הרי חלק מהטיעונים המרכזיים שם שיצריכו להוכיח שלא הייתה לו כוונה לדקור שוב ושוב, זה מה שטען המחבל. אבל ממה נפשך, כמו שאומרים בלימוד גמרא? הסכין עלה, הרי הידית של הסכין נשברה אחרי שהוא דקר פעם אחת. איך אנחנו יכולים להוכיח אם הוא רצה או לא רצה? אילולי הסכין לא הייתה נשברת, מי אמר לנו שהוא לא היה שולף שוב? אז היא דווקא העידה? רגע, אז אם יש יסוד סביר להניח, מסכים איתך, שכנעת אותי, ובתי המשפט הצבאיים ביהודה ושומרון מפלים ערבים לטובה. זה קשור למשפט הספציפי הזה. לא, בסדר. אז אל תביא לי שם. סוף סוף הייתה תוצאה נכונה משפטית. סוף סוף. לא, אני הספק הסביר עבד לטובת הנאשם, גם בשטחים. בוא נסיים בתנחומים קלים, בסדר? אם המדינה תערער על הדבר הזה, זה לא יישאר. יישאר. לא יישאר. אוקיי.